הדת היא הנושא שיעמוד במרכזו של הפסטיבל התשיעי לסרטי נשים שיפתח הערב ברחובות. רפי ברבירו שוחח הבוקר עם ארבע מהיוצרות על מיניות, על פמיניזם בקולנוע הישראלי. הנה. כמו בכל שנה, מועלה מחדש בפסטיבל לסרטי נשים, הדיון בדבר כוחה של האישה במדיום הקולנועי. תראה, אני מאמינה לחלוטין בקולנוע כמוביל שינוי. אני חושבת שכל הפסטיבלים האחרים הם פסטיבלים של גברים. אם אתה מסתכל בתוכניות של פסטיבל ירושלים וחיפה, ואני לא מדבר בכלל על העולם, הייצוג של נשים שם, של במאיות נשים, הוא 2%. השנה בחרו להקדיש תוכנית רחבה בפסטיבל לקשר בין נשים ודת בקולנוע. לדוגמה, הסרט אישה בוחרת גורלה. אישה מאושרת כמוה. את לא פה עכשיו! אני כן פה! את פה בגלל המצלים רשך עכשיו! אחת הגיבורות של הסרט שלי היא בעצם אישה דתייה, חוזרת בתשובה, שהמערכת יחסים בינה לבין אחותה נולדת עצם החיפוש של אחותה הצעירה אחר תשובות, וגם מנסה להבין את הבחירה של אחותה בעולם של הדת. לא קל להיות קולנוען בארצנו, ועוד יותר מסובך להיות קולנוענית. כשאת יוצרת ואת נכנסת למקומות אפלים ואת אומרת דברים שהם קשים והם לפעמים גם יכולים לפגוע אולי בבני המשפחה שלך, בבן זוג שלך, בילדים שלך, תמיד את צריכה לראות את הסרט גם בעיניים של איך הילדים שלי יראו את הסרט כשהם יגדלו. נושא המיניות מאפיין את רסן, סרטה של אתי ציקו, שמחטט במחוזות מסוכנים בנפשו של האדם. אישה בשם מרינה, שחיה שגרת חיים מאוד קפואה, ובעצם מגלה שבעלה בוגד בה ואת הסדקים בחיים שלה, ויוצאת למין מסע מיני לגילוי דברים מאוד מסוכנים. לא רק נשים בוגרות זכו לסרטים בחיכובן, בסרט אלבום משפחתי הגיבורה היא טינג'רית, או בעברית, נערה טיפש עשרה. הסרט מספר על מיקה, שהיא כמעט בת 15. הוא מלווה רגעים קטנים בחיים שלה במשך חצי שנה, גם יחד עם המשפחה שלה, וגם היא לבד בהתפתחות הנפשית שלה והפיזית שלה. הפסטיבל ייפתח הערב בעיר המארחת רחובות, וימשך שבוע ימים. לפחות עד שנשים יקבלו מעמד שוויוני בעולם הקולנוע, הפסטיבל ימשיך להתקיים.